שבת שלום לכולם. חומש חדש במדבר, פרשת במדבר, וגם יש לנו חודש חדש ביום ראשון, חודש סיוון, ובשבוע הבא כבר חג השבועות. וואו, במדבר. מעניין לראות שהתולדות של העם שלנו זה מדבר. לא כתוב בחומש את הכניסה לארץ ישראל. דווקא כל רוב הקור ההיתוך שלנו הוא מדברי. במדבר קיבלנו את התורה, במדבר עשינו את חטא העגל, במדבר צעדנו כדי להיכנס לארץ ישראל, במדבר נאבקנו. בקיצור, המדבר הוא המסדרון, הוא המעבר ההכרחי. אתה רוצה להגיע לארץ ישראל שלך, אתה רוצה להגיע לדבר טוב, אתה רוצה להגיע לארץ זבת חלב ודבש, אתה רוצה להגיע, אני לא אומר מנוחה ונחלה, כי אין כאלה דברים, אבל אם אתה רוצה להגיע לקומה, להתעלות, אתה חייב לעבור דרך מדבר. מדבר זה, תמיד שאני במדבר, אז אתה, ואני משתדל להיות שם במדבר. מדבריות זה מקום מקסים ומדהים שעושה לך מיד בפנימיות את הצורך לדבר, מדבר מדבר. אבל בעיקר הדבר הכי חזק במדבר זה ההפקר, ה-No Man's Land, הכל אפשרי, הכל שונה, הכל חזק, הכל אכזרי. לא סתם שמחפשים משילות, אז תמיד בנגב. כי איפה עכשיו תתחיל בין הנקיקים, בין כל החול והסלעים, למצוא שם את הבדואים מבריחים. בדואים מאז ומעולם היו יושבי מדבר. הם שלטו במדבר. הגמל הוא החיה היחידה שיכול לחצות את המדבר. וזה לא דבר פשוט. המדבר הוא גם מאיים. המדבר הוא מאיים בעיקר לא במזג האוויר שלו, בהפקרות שלו, שבמדבר אין חוקים. והנה העם שלנו, שיצא ממצרים למדבר, בא ואומר, דווקא בתוך המדבר יש חוק, יש תורה. רבי נחמן אומר, מה שקיבלו את התורה במדבר, כי בלא התורה נחשב כל העולם הפקר במדבר, והכל יכולים לשלוט בו חס ושלום. זאת אומרת, מדבר זה מקום מופקר שכל אחד יכול לשלוט בו. כי באמת, הם בכלליות העולם, קודם קבלת תורה, והם באדם בפרטיות. כל זמן שאינו נוהג כשורה, חס ושלום, ואינו מקיים את התורה, חס ושלום, אז העולם והאדם הם בחינת הפקר. כי אין הפקר גדול מזה שחושבים על אחריתו ותכליתו, או מה יהיה ממנו בעלמא דאתי לאחר פטירתו, כי אי אפשר להימלט מן המיטה. אין דבר יותר מופקר, רבי נחמן אומר, מזה שאתה אומר, פעם אין כלום. אין דין ואין דיין. אז בעצם מדבר זה לא מדבר צחיח, חולות ויובש שאין גשמים. המדבר זה כאן. בעצם אנחנו חיים כל יום מפגש עם המדבר. איפה? איפה שאין חוק. יש חוקים במדינה. מה, אם עכשיו תזרוק פסולת על הרצפה, יבוא שוטר איתך כנס בכביש וזה. לא, אבל זה כביכול החוקים. אבל יש חוקים הבסיסיים ששכחנו אותם ושם יש הפקר. שם יש הפקר של בן אדם לחברו, או בן אדם לאישה. עצם זה שאני חייתי פעם במציאות שאתה יכול ללכת למקום ולהכיר אישה לא על מנת להתחתן איתה, זה סוג של הפקרות. כי הכל סבבה, הכל טוב, אתה לא... ובסדר, היא מסכימה, אז מה? אז מה אם יש הסכם? זה עדיין בלי חוק, בלי מרכז, בלי, רבי נחמן אומר, תכלית. התכלית קובעת אם זה מדבר או לא. מה התכלית שלך? לחיות את ההפקר? או התכלית שלך זה לחיות תורה בתוך ההפקר. העולם יש לו צד כזה של מדבר, של הפקר, ואתה אמור לבוא להגיד, דווקא אני שייך לעם שקיבל תורה במדבר, שקיבל קודקס של חוקים רוחניים ומעשיים כדי להתקשר למשהו שהוא התכלית, במדבר. זאת אומרת שאתה לא יכול להגיד מה, כל העולם ככה. בארצות הברית הייתי, הפקרות כמעט קיימת בכל דבר, באומנות, ואללה, זה אומנות, זה לא, זה מוזיקה, זה לא, אני אומר ככה, אומר ככה. כל הזירות ההתנגשות הזו בטוויטר ובפייסבוק, זה גם סוג של הפקרות. כי אין שם שום חוק. אני אדבר יותר מגעיל, אני יותר בוטה, אני יותר... למה? כי אין, כי זה מדבר, אין גבול. יש הפקרות שיש גבול, ומצוות הם גבול, אז גם בתוך מדבר אתה יכול להתעלות. עוד יותר חזק, ההתעלות שלך שהיא בתוך מדבר. וזה כל אחד הכללים ברוחניות. להיות שמח זה מעולה, אבל בוא נראה אותך שמח שיש לך סיבה לא להיות שמח. להתחתן
זה דבר מעולה, אבל בוא נראה אותך מרים את אשתך ואת כל היגון והנחה שלה הופך לשמחה. שאתה דווקא שמח במקום שאפשר להיות עצוב. ודווקא בגלל המצב שלך היום, שאתה מבואס על מה שקורה במדינה, ומה שקורה בחיים, והילדים, והאישה, והפרנסה, תהיה שמח. כי זה חוסר ההתמסרות שלך למדבר. רבי נחמן ממשיך ואומר, שהוא אומר פה על העניין הזה של, על העניין של ההפקרות, שאדם מפקיר עצמו לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, הוא נותן לקדוש ברוך הוא, הוא לא משתמש באותה מילה, זה שונה לגמרי מההפקרות הזו שאתה מפקיר את עצמך לחוקי הטבע, לחוקים החברתיים. כי אדם רוצה לתת, הוא לפעמים לא יודע. לכן אני חושב שכל, כולל אותי, שחייתי 40 שנה בעולם שהוא היה פתוח והוא היה כל סבב, הוא היה נראה לי מצוין, ובסופו של דבר הבנתי שהפקרתי את עצמי לדבר הלא נכון. רציתי להפקיר את עצמי לדבר נכון, אבל לא ידעתי שזה לא נכון, כי חיפשתי את השם ולא ידעתי. מאוד רציתי את הקשר האלוקי, אבל טבעתי בחיים אשר רובנו יש לנו את זה. ואומר ככה, ובוודאי, אין טוב באדם כי אם לרדוף תמיד אחר התכלית האמיתי, תכלית הנצחי, שהוא לעבוד את השם, תמיד לסור מרע ולעשות טוב, שזה טוב אמיתי לנצח צרכים. נמצא שמי שאינו מקבל על עצמו על התורה ומצוות הוא בחינת מופקר, ובאמת הוא הפקר, כי ממה הוא מפקיר את עצמו? משמירת השם יתברך. בעצם שאתה מתרחק מהקדוש ברוך הוא. אתה אומר לו, תשמע, אני חי חיים חומרים, אתה בעצם מפריד את עצמך מהשם, ואתה לא זוכה לשמירה. אז אתה לא זוכה לשמירה. זה לא אומר שמי שחי עם תורה מצוות יש עליו שמירה, אבל אתה פחות קרוב להשם. וזה מה שרבנו אומר. מי שאינו מקבל על עצמו לתורה ומצוות הוא בחינת מופקר, הוא באמת הוא הפקר, כי נסתלקה ממנו שמירתו יתברך. והכל יכולים לשלוט בו. כולם שולטים בך. בעולם מופקר של מדבר, של תקשורת ושל צרכנות מוגברת, שולטים בך. אתה רוצה לא להיות הפקר לבני אדם? אני נותן את משמתי למי שברא אותה. זה העניין של מדבר. זה הדרך של העם שלנו. שם הלכנו, שם שמרנו את התורה. שם אנחנו עודי הנפילות, קורח, חטא המרגלים, בהמשך החומש הזה במדבר. אבל אנחנו יודעים שיש תכלית. וכמה שקשה להתקרב לתכלית, וכמה שעותר קשה בתוך המדבר, עדיין התכלית היא זו שמובילה אותנו למשמעות בחיינו. שיהיה לכולנו שבת שלום, חודש טוב, ובעזרת השם נזכה לקבלת התורה במדבר עם התעלות. שבת שלום.